זה דילן ברדיו, שר פרנק סינטרה. באלבום קאברים חדש שדילן מוציא. באמת, זאת אחת התוכניות רדיו היחידות שאני ממש שומע, התוכנית של רוני ורטהיימר ב-88. קצת אני שומע עוד פה ושם דברים, אבל הקטע עם רדיו, שזה באמת אהבה גדולה של הרבה אנשים, לא רק שלי, זה שזה... זה לא מצא את עצמו בעולם החדש. זאת אומרת, עד כמה שאני לא אוהב רדיו אינטרנטי, ואני אוהב מאוד את ה-RDO שלי, אתם מכירים את הדבר הזה? RDO, כמו רדיו בלי A, זה מאוד כיף, זה כזה כמו פנדורה, זה לומד אותך, זה באמת נחמד וכיפי. יש ברדיו משהו שהוא אישי, זאת אומרת שאתה רוצה שבן אדם, שאתה אוהב את הסטייל שלו, את הטעם שלו, הוא יכוון והוא יבחר, שחלק, אתה תדע שזה לא בדיוק כל השירים שאתה יודע שאתה רוצה, אבל שאתה כן תוכל לבחור אותם. אני זוכר לפני המון שנים, אלדד קובלנץ, הבן אדם שהקים את המיזם המטורף הזה שנקרא גלגלץ, לפני יותר מ-20 שנה התראיין על איך זה עובד הרדיו הזה שהם עשו, והם הביאו איזה יועץ של רדיו, אני לא זוכר כבר אם זה הרדיו מקאנטרי או איזה middle of the road רדיו כזה אמריקאי, והבן אדם הזה אמר להם, לזיכרוני לפי מה שהיה כתוב בעיתון, אמר להם, כשהעורכי מוזיקה זוחלים אליך למנהל ואומרים לך, אנחנו לא יכולים כבר להשמיע את השיר הזה כל היום, תשמיעו את זה עוד. ואחרי שהם מזילים כבר דבק מהפה והם רוצים למות, תשמיעו את זה עוד. כן, הסטייל הזה, אתם מכירים אותו, וזה זה טוב לאנשים שלא אוהבים מוזיקה, כי מה אכפת להם? אתה טוחן את זה מספיק, שטיפת מוח, זה נתקע להם בזה, והם לא צריכים משהו אחר. ואני לא, באמת, לא שופט, לא טעם ולא אף אחד, אבל אנשים שאוהבים רדיו, אנשים ש... אנחנו לא יודעים מה לעשות עכשיו, איפה... מה נשמע? איפה נשמע את זה? וגם אני אומר לכם, בתור בנאדם ששידר ברדיו לא מעט, גם בצד השני, אתה לא יודע כמה מקשיבים לך. תראו, אני חונה, כי אני צריך לאסוף את יעלי מהבית ספר. רגע. לחנות בצד שמאל זה החלק הקשה של סמלים. אני תמיד מרגיש שאני לא רואה מספיק טוב את היציאה. אז נשאר עם הסינטרה הזה? גבר הדילן, אה? בן אדם בן 70 ומשהו. עושה מה בראש לו עם המוזיקה, אוהב מוזיקה. אני מקדיש את ה... איך קוראים למה שאני עושה פה? פרק? את הפרק הזה ל-Music Lovers. אתם האנשים שאוהבים מוזיקה, בזכותכם אנשים ממשיכים לעשות מוזיקה למרות שהם לא מרוויחים מזה כסף. לא, זה כבר לא דילן. זאת אומרת שדיברתי זה התחלף.